شغال في امريكا بالامم المتحده. نعم. وبعدين طبعا كنا في الكنيست، كنا مع بعض هناك، علاقه صادقه بيني وبينه، وانا انسان صادق ومستقيم ولا يستطيع اللعب كالباقين، ولهذا ولينا في هذه العلاقه. التقينا قبل مدة وقلت له هيك، كان عندي حركة العربية الدولية للتفاهم والسلام، نعمل لقاءات مع وزراء ورجال جيش وأكاديميين وإلى آخره، وندعيك إنك تلقي محاضرة على وضع الراهن اليوم في الشرق الأوسط، وخاصة بما يدور في البلبل اللي يقوم في إسرائيل بالنسبة لإيران والأوضاع في سوريا. طبعا وظيفته كوزير للمخابرات بتصور انه كمان من الكابينات الامني والسياسي في اسرائيل، عنده معلومات اكثر من الموجودين هون. وافق وعين الموعد، وانا قررت في هذا اللقاء اعطي تكريم لاشخاص اثنين من الطائفه العربيه الدرزيه، واحد منهم البروفيسور سلمان عليان اللي هو مدير الكليه العربيه الاكاديميه في حيفا، والاخر اللي وصل لوظيفه اسمها كلار كسين ليغوستيكا رشيد، بتصور الضابط اسمه مفيد غانم، مفيد النوار اللي هو بدا حياته قبل 25 سنه، بس شق طريقه في ايده، وانا بشجع هاي الناس وبعلم الناس الاخرين يتعلموا. وشو بيقولوا عنا احنا عادة في وسطنا العربي ما بحبش الفرقين واحد للثاني، انا بفرج انه لازم اللي بيعمل منيح بوصل لوظائف محترمة انك تشجعه وتشجع الاخرين، ولهذا ان شاء الله بيكون يوم مهم والناس تستفيد من المحاضرة، ويبين لنا اشي الوزير دان ماريدور بالنسبة اللي عم بيدور في اسرائيل وخاصة بالنسبة لايران. امل انه هو يكون تأثيره على نتنياهو وعلى براك بهدوء، وما يقوموش في عملية مش معقولة. طيب بفكر ما يفوتي ما يتصيق ما يلتصيق، بنتائم مفحدين مسيرة إسرائيلي مسيرة إيراني. أنا خشب هذا شطوط جموعة הוויכוח והדיון הוא רציני, מה צריך לעשות, אני אדבר על זה קצת, אבל אני לא משתתף בפסטיבל הזה. לצערי רבים משתתפים, גם שרים לצערי, לא אגיד שמות, אבל תראו בעיתונים יש כתבות, אפשר לזהות מי השר מאחורי כל כתבה, אחד עם פסנתר כנף, כל אחד יש לו תיאור, מי הוא. ואני חושב שזה דבר שלא יעלה על הדעת. אני חושב שזו טעות חמורה, ואני לא משתתף בזה, אז את זה לא הבאתי איתי, אבל אני רוצה לדבר על מה שקורה פה. לפי דעתי זה מעניין. ודבר ראשון צריך להגיד, שלא נעים להגיד אותו. בבקשה. נתת דלקומה, אורן. דק. דבר ראשון שאני רוצה להגיד ולא צריך להגיד אותו. זה, אני עוסק במודיעין, אבל הייתה לנו הפתעה גמורה. כל האביב הערבי, מה שנקרא, המהפכה בכיכר תחריר, בכל המקומות האחרים, היית שואל אותי יום קודם, לא היה לי מושג שזה יקרה. אני לא ידעתי, מוברק לא ידע, עומר סלימאן עלי הרחמו לא ידע. מתהפך פה מזרח התיכון, ולא ראינו את זה דקה קודם. אז זה לא טוב להודות בזה. אבל זאת האמת. וזה מלמד אותי לקח, או שני לקחים. לקח ראשון, תהיה צנוע. אתה יודע הרבה, המודיעין יודע הרבה, הישראלי, האמריקאי, הבריטי, כולם יודעים הרבה. לפעמים אתה לא יודע. דברים חשובים יכולים לקרות שלא תדע את דקה קודם. דבר שני, חוץ מהצניעות שהיא מצווה חשובה, אנחנו חיים עכשיו בתקופה של הרבה אי ודאות ואין יציבות, ואנחנו עוד לא בסוף התהליך, אנחנו בתוכו. אני רוצה לתאר מה קרה פה כפי שאני מבין בתהליך הזה, זה לפי דעתי דבר מעניין. אם תסתכלו על העולם הערבי כולו, לא הייתה מדינה דמוקרטית באמת בעולם הערבי, כל העולם הערבי
הדמוקרטיה הגיעה לברית המועצות, היא נפלה לכל מזרח אירופה, לדרום אמריקה. משהו קרה שבעולם הערבי הרוחות האלה לא חדרו. דמוקרטיה אמיתית לא הייתה שם. ב-20-30 שנה האחרונות, עם הטכנולוגיה, לאינטרנט, של הטלוויזיה, המחשבים, הרשתות החברתיות, הגבולות נפלו. והשליטים לא יכולים לעצור יותר את האינפורמציה ואת הרעיונות. ואנשים רואים. והרעיונות המערביים האלה של דמוקרטיה, שהעם בוחר והעם יכול להחליט שלטון, ויש זכות לצדק ולמשפט, ולא צריך שחיתות, כל זה חדר. זה עבר את החומות של הגבולות, אי אפשר לעצור את זה. הרעיונות של שוויון בין אנשים, בנשים, שגם אישה שווה משהו. יכלה אישה לגור באוהל בסעודיה, כמו אמא שלה וסבתא שלה, אף אחד לא ראתה תמונה כמו אישה הולכת עם פנים חשופות, או נוהגת באוטו. פתאום היא רואה את זה בטלוויזיה, יש חיים כאלה. היא שומעת דיבורים, או הוא שומע דיבורים, ביקורת על הממשלה. מחליפים ממשלה. לפי דעתי הרעיונות האלה של חופש, של שוויון, שהשליט צריך לתת תשובה לתושבים, אפשר להחליף אותו, התחילו לחדור. ואחרי ראיתם בכיכר תחריר, לפני שנה וחצי, בינואר 2011, מה הסיסמאות שראינו? זה לא היו סיסמאות, לא אטבח אל יהוד ולא done with America, זה היו סיסמאות מערביות. רוצים צדק, רוצים שוויון, נגד שחיתות. זה לא היו... זה היו סיסמאות ואמירות שכולם באות מהעולם של הדמוקרטיה. וזה מפתיע לראות איך הסיסמאות האלה והרעיונות האלה הצליחו לחדור, ובכיכר צריך להגיד עוד דבר, לא הייתה אלימות. בניגוד לדימוי שתמיד באלימות, בסכינים, ברובים, המפגינים לא היו אלימות. הם עשו את זה בלי אלימות. בניגוד למה שחושבים תמיד אש ודם, לא. ושלישית,